הסרט ענייני חי הינו תולדה של מסע אל תוך הממציא שבכל אחד מאיתנו, מתוך חקר פנימי, חוויה, התנסות והפנמת החוכמה הזרועה בדרך להגשמת כל חלום והפיכתו למציאות חיה. הקמתי את המרכז הישראלי לממציאים, אשר מנחיל דרך לכל ממציא ומלווה אותו מהרעיון ועד להגשמתו. בדרך שבה עברתי בעשיית סרט זה, פגשתי מלאכים בלבוש אדם, אשר הזדקחו באהבתם את הזולת, עד שהגיעו לתובנות עמוקות לגבי אותה נפש ייחודית של ממציאים. מצאתי לנכון לשתף את חבריי הממציאים בסיפור חיי האישי, השזור בחוכמתם של דוקטור יצחק דרימר, דוקטור בועז רפפורט והגברת מיכל אור, בתקווה לפלס מעט את הדרך ולפזר את הערפל. שמי יוסף שניידר, אני המייסד של המרכז הישראלי לממציאים, ומחבר הספר מחלום למיליון. המרכז שלנו הוקם במטרה לעזור לממציאים לממש את הרעיונות שלהם לכלל מוצר. פעם שאלו אותי, אתה יכול להגדיר ממציא? אני חושב שממציאים הם שמש גדולה. הם באים לכאן להאיר אור, בלי לגעת. רק התובנות שלהם, החוכמה שלהם שצאת מהם, היא זאת שמאירה את כל הסביבה שסביבם. ממציא זה בן אדם שרואה מה שלא קיים. ולגלות חוכמה, אני חושב שזה אחת התכונות היותר מדהימות של ממציאים. הייתי אדם בודד. והסיבה שהייתי בודד זה יותר בגלל שהיה לי עולם משל עצמי. אני זוכר את עצמי המון, לוקח בובה או דובי ומלמד אותם דברים. הייתי יושב עם עצמי ומלמד את הדובי, או שהייתי יודע להתעסק עם עצמי. והאנשים חשבו שלא טוב לי, חשבו שאני רע לי או משהו. ואז הם התחילו להגיד את זה. כאילו הם התחילו לבוא אליי ולהתחיל להגיד לי את זה. מה יש לך? מה לא טוב לך? אבל לי היה די טוב. אבל כיוון שהייתי ילד, באיזשהו שלב אני חושב שהתחלתי לשמוע אותם. ואז לשאול את עצמי, מה לא טוב לי? אבל אני זוכר למה החלטתי שאני אתעסק בתודעה. הייתי בבית של ההורים שלי ושמעתי אותם רבים. למחרת ראיתי אותם עצובים שניהם. וכל היום הסתבך, כאילו החיים התחילו להסתבך. אז אמרתי לעצמי, מה חסר כאן? יש פרחים כאלה, אתה יודע, קוראים להם פרחי שמש. כשהשמש זורחת, הם במלוא הצבעים והם פתוחים. היא שוקעת, הם כאלה. נכון, המעברים הם מאוד גדולים, כי הם נורא תלויים בסביבה. הם תלויים בסביבה כילדים וכמבוגרים. אחד הדברים שהם נורא זקוקים מהסביבה זה הכרה. הם צריכים הכרה. כאשר הילד לא נמצא בהירות שלו, הוא לא נמצא בהבנה של הסביבה כלפיו, הוא מתחיל לחוש שמשהו לא בסדר איתו. וכשהוא מתחיל לחוש שמשהו לא בסדר איתו, הוא מתחיל להדחיק בצורה פיזיולוגית את הרגשות שלו. וזה פוגע בכל המנגנונים שלהם. הם יעשו דברים אחרים כדי להיות מוכרים, אבל הם יעשו דברים לאו דווקא טובים. לאו דווקא שמייצגים אותם נכון. למשל, הם יהיו ליצנים, הם יעשו כל מיני מעשי קונדס, הם יעשו דברים. הם לא מתכוונים לשבת בשקט. אבל אם היית מכיר בהם מראש, במיוחדות שלהם, הם לא היו זקוקים לזה. שבן אדם לא מגיע להגשמה שלו, או מאובחן כקשה למידה, או מאובחן כ... כשריכוז,
או מאובחן כ-ADHD, או כל מה שאנחנו רוצים היום לתת להם, את כל התארים הנהדרים האלה שאנחנו מעניקים לילדים, נותנים לו כמה סמים, סותמים להם את הפה ובעצם לא עושים שום דבר. לא רק שהוא לא הגיע להגשמה שלו, כאן עוד סתמת גם את כל הרעיון שלו להגשמה. וכאן מתחילות הבעיות שלו. אפשר אולי להגיד, שאם הייתי יודע להגיד לילד הזה, או למבוגר הזה, תקשיב, זה אתה. תקשיב, זה אתה. אתה ככה. אתה טוב, אתה בסדר. זה הכי טוב בעולם. תהיה מי שאתה. אז הבן אדם הזה היה חוסך עצמו המון מחלות. היה חוסך מהעולם המון אגרסיה. כי האנשים האלה, שהם לא במקום שלהם, הם לא נחמדים. עברתי בחיי, מהיום שאני זוכר את עצמי ועד היום, מסע מאוד ארוך. והמסע הזה הביא אותי למקום מסוים, ונכנסתי בחזרה לתוך שניידר, והתחלתי איתו משהוא היה קטן, וגדלתי איתו שוב. אני חושב שהמעבר הזה שעברתי ואני עובר עכשיו, גם תוך כדי המחקר הזה והצילום הזה של הסרט, אני חושב שאלו תובנות שהן מייצגות כנראה לא מעט אנשים. והלא מעט אנשים האלה זה בעיקר הממציאים, שאני אחד מהם. בגלל שהממציא הוא ממציא, זה אומר שהוא חלק מהזמן פה וחלק מהזמן הוא לא פה. זה עושה הרבה בלגן. אם אתה לא כל הזמן פה. ממציא זה מלשון למצוא. אנחנו חוקרי ומגלי העולם. אינדיגו זה תדר וזה רמת תודעה. זו קבוצת נשמות או אנשים שנולדים עם תודעה גבוהה. יש המון נשמות אינדיגו שמסתובבות באשר הן. אני מניחה שחלקן הם באמת תחת המטריה של ממציאים, ואני לא הייתי קוראת להם ממציאים, כי הם לא אנשים שנמצאים באיזה מקום הזוי או חולמים כל היום חלומות, אלא הייתי משייכת אותם ל... מקום של מגשימים. וכשאדם בא עם תפקיד או עם ייעוד של הגשמה, מה שחשוב לו לא פחות מהרעיון, זה גם להוריד את הרעיון, אבל לא פחות מהרעיון זה בעצם לראות אותו הלכה למעשה מיושם. בגלל הילדות שעברתי, שהיא מאוד מעניינת, אבל היא רצופה במאבקים, המון מאבקים, המון התמודדויות, המון כעסים, המון מלחמות. נכנעתי יום אחד לדבר הזה. ואני חושב שנהפכתי להיות אדם מאוד לא טוב. הייתי... אם היום אני רך, הייתי בדיוק ההפך. תראה, אדם הוא כמו כלי קיבול. הוא צינור לאנרגיה מסוימת. יש מסה של אנרגיה שעוברת דרך אדם. והיא תמשיך לעבור. השאלה היא מה הוא עושה איתה. וכשהוא לא יוצר אותה, וכשהוא לא מביא אותה לידי ביטוי, בחיים האישיים שלו ובחיים הכוללים, היא במקום להיות בבסיס לבנייה, הופכת לאנרגיה של הרס. וההרס הוא הרס כלפי עצמי והרס כלפי הסביבה. כך שעם כיוונון מאוד פשוט, עם תודעה, עם מודעות, אפשר מהר מאוד לעשות את השיפט ממקום של מאבק למקום של טיפוס במעלה הנהר וממקום של הרס למקום של בנייה. אני רוצה להאיר את הקשב הזה לעצמך. ואם אני אצליח להאיר אותו, אני חושב שאנשים לבד ימצאו את המקום של עצמם. כי הם נולדים כאלה. בכל דור, בן אדם ברגע שהוא נולד, טוב לו. תינוק טוב לו. הוא מתחיל לגדול, מתחילים להעמיס עליו דברים שגורמים לו שלא יהיה לו טוב. וכאן אני חושב שזה סיפור חייו של ממציא. הוא נשאר ילד רגיש.
בגיל צעיר מאוד הבנתי שאני שונה, ואמא שלי מספרת שמי שהייתי קטן, הייתי אומר לה שאני לא מבין למה אני פה. וזו תופעה מדהימה ששמעתי מהמון ממציאים. כאילו, מה? מה יש פה? שמה אני פה? השאלה שלי היא, איך אנחנו יכולים בתור הורים לילדים כאלה, או סתם אנשים בסביבה שלהם, לזהות אותם? כן, אני חושב שהסביבה מזהה אותם נורא מהר, אבל היא מדביקה להם את הכינויים הלא נכונים או הלא עוזרים. כאן זה עיקרי הדברים בעצם. רוב האנשים, כל האנשים כמעט, בכל, מתאום לידה ועד לידה ועד התפתחות שלהם בתור ילדים, בתור נערים, בתור בוגרים, אנחנו חווים טראומטיות מסוימת כלשהי. אפילו הרבה פעמים שאנחנו לא מייחסים לחשיבות מסוימת. למשל, יש כינוי מאוד מאוד שחוזר על עצמו. לא מקשים את הפוטנציאל. לא מקשים את הפוטנציאל. אתה יודע כמה אנשים מסתובבים בעולם שלנו עם הצלקת הזאת. הרי מי שאמר את זה להם, רצה להחמיא. כי בעצם מה אתה אומר לבן אדם כזה? אני יודע שאתה חכם, אבל איפה הציונים, איפה הצלחות? אתה לא מגשים את החוכמה שלך. שאומרים עליהם שיש להם הפרעות קשב וריכוז, ואתה אומר שהם ממציאים גדולים, וגם אני אומר ככה, צריך להבין על מה הם עובדים האנשים האלה. כי שם זה מתפצל. הם עובדים על דלק אחר. כמו שתגיד, יש דלק מטוסים, דלק סילוני למטוסים, ויש מסעיות, זה דיזל. תשים האחד את הדלק של השני, לא נוסע. אותו דבר אנשים. אנשים עם הפרעות קשב עובדים על דלק מסוג מיוחד. ואם אתה נותן להם את הדלק הזה, אי אפשר לעקוף אותם. אבל רק על הדלק הזה. הדלק זה עניין. בבתי ספר שלנו, במערבים אני מדבר, אתה לא לומד איך לחשוב. אתה לומד רק איך לשנן דברים שאחרים הציעו, ואתה מוגבל בגלל זה. עכשיו, אתה יכול לעניין בן אדם בשתי צורות. או שהדבר עצמו מעניין, או שיוצא לו מזה משהו מעניין. הוא חייב מינוף של עניין במשימה שלו. זאת אומרת, שאם אנחנו לא עוצרים במקום היום, מכל בחינה בחשיבה שלנו, אנחנו הולכים למקום אחד בלבד. זה תהום מאוד מאוד עמוקה לאנושות כולה. אתה יכול לעשות לזה פרלל או הקבלה למה שקורה בכיתות עם הילדים ומה שקורה עם הממציאים. זה אם אתה לא נמצא בשטנץ, אתה חריג. השטנץ יכול להיות בעייתי מאוד ולהוביל אותך לתאומות האלה. לא משנה, אבל הוא השטנץ. זה הרוב, לך עם הרוב. אבל הסביבה צריכה להבין את זה, מכיוון שהסביבה עובדת תהליכית. הם לא עובדים תהליכית. הם צריכים שורה תחתונה, כל הזמן שורה תחתונה. כשנשמה של אינדיגו רדומה, היא כבויה מבפנים. כשהיא כבויה מבפנים, אין שם שמחה, אין שם יצירה, אין שם מטרה, אין שם היעד, אין שם כיוון. ילד מאוד מאוד קל לחבוט אותו, כי ההורים הם בעלי השפעה. וכשהורה לא פתוח, או שהורה לא נמצא בהקשבה, תהליך הכיבוי הוא מאוד מהיר. הדבר הראשון שאני מבהיר להם, זה שלילד שלהם אין בעיה. הם מחפשים בעיה. ובעקבות הבעיה הם מחפשים פתרון. והפתרונות שהם מחפשים, הם לא רלוונטיים. כי הבעיה שהם מוצאים היא לא רלוונטית. אתה צריך שיהיה סביבך או מולך מישהו שהוא, כמו שאמרת, חזק, אבל במובן הטוב של המילה. מה חזק בו? חזק בו שהוא מארגן אותך, הוא ממקד אותך, הוא מכיל אותך, הוא מסדר אותך. הוא נותן לך ללכת לאן שאתה רוצה. אני שואל את הילדים שלי שהם חוזרים בית ספר, מה הם זוכרים שהם למדו היום? הם לא זוכרים הרבה. אני מסתכל על זה ואומר, לא מה אני זוכר מהבית ספר, אלא את מי אני זוכר מהבית ספר. איזה מורה ספציפי אני זוכר בבית ספר ולמה? יש דבר מאוד מעניין שקורה אצל ממציאים, כשהם פוגשים בדרך מדריכים. ההורים שלהם זה העוגן, כמו שאמרתי מקודם, אבל הם פוגשים בדרך מדריכים, שהם מדריכים רוחניים, שעוזרים להם לעבור כל מיני שלבים בתודעה.
יש משפט שאומר שאדם מבקש למצוא את יהודו, כל היקום קם כדי לעזור לו. כשהייתי בן 14, פגשתי מורה דרך אחד שקוראים לו ברק, דוקטור ברק, שהוא היה לי לאבא, כי הוא לקח אותי ונתן לי להגשים את עצמי. אנו עומדים כאן באכסניה הגדולה וחשובה אוניברסיטת תל אביב, אשר זכיתי ממי נעוריי להיות חלק ממנה, ובמיוחד ברצוני להודות כאן ברבים לדוקטור ירוחם ברק, אשר הנחיל ומנחיל לי דרך. אני יודע שאסור לדבר הרבה, אבל עוד מילה אחת קטנה. אם היו הרבה דוקטור ירוחם ברק, אני חושב שהיו הרבה שניידר. מה מחבר אותנו כולנו? הסתכלו כל אחד לעצמו, ומחבר את כולנו, אנשי הספורט, הממציאים, את כולנו, זה החלום. היכולת שלנו להוציא את החלום מן הכוח אל הפועל. ואם תצליחו, אנחנו הצלחנו. ויוסי, רבנו יוסף, עשה את זאת. אני כמו הרבה ממציאים, אני חייב חוף מבטחים. נכון שאני הולך למסעות בכל העולם הרוחני והגשמי, ואני אוהב לצאת למסע, הרפתקה, כדי לגלות דברים חדשים. אבל אני לא חושב שהייתי יוצא פעם למסע אם לא הייתי יודע שאני יכול לחזור לאיזה מקום. ואני חושב שהאישה, הבית, המשפחה, הילדים, המחנכים, זה הבית שלך. זה חוף המבטחים. וזכיתי שבגיל מאוד מאוד צעיר פגשתי את אשתי. ואשתי נתנה לי מתנה עצומה. היא הייתה האדם הראשון בחיים, שהייתי חייב להוציא את כל הטוב שבי בשביל שלה יהיה טוב. יש לי ציורים בבית שציירתי שהייתי צעיר, שרואים אגרוף מאבן, ורואים פרח שיוצא ממנו, ולאט לאט עושה אותו אנושי. וזה מה שהייתי מרגיש, זה מה שהרגשתי שהייתי צעיר, והתחלתי את הדרך איתה ביחד. להעניק לה, להוציא ממני את כל הטוב שהיה אגור בי כל כך הרבה שנים והיה מכוסה במלא דברים, היא הוציאה את זה ממני. וכשהיא הוציאה את זה ממני, התחלתי להרגיש שזה שוב פעם אני. ואת האני העצמי שלי קיבלתי בזכות זה שהיה מי שהיה מוכן לקבל את זה ממני. פגשתי אבא רוחני נוסף, יהודי מאוד זקן. כשאני פגשתי את מורי חיים, הוא היה בן 107. והמפגש בינינו זה לא משהו שאפשר לדבר עליו בקלות, אבל מה שמורי חיים עשה איתי, בגלל האהבה הגדולה שהייתה בינינו, הוא לקח את מה שאימא שלי עשתה עד שפגשתי את אשתי, ואת מה שאשתי עשתה עד שפגשתי אותו, והוא לקח את הדבר הזה שמולו וקילף את כל מה שנשאר. אני עברתי עם מורי חיים טירונות רוחנית מאוד ארוכה וקשה. רוזמרין, מורי חיים היה מכין מזה תרופות. כתוב בזוהר שיש בה 72 סגולות לרפוי. הבנתי שהוא, אמא שלי, אשתי והוא, הם בסך הכל רצו להגיד לי, תהיה אתה. אנחנו אוהבים אותך אמיתי, עזוב את כל ה... אנחנו לא רוצים לראות את הקליפות שלך, אנחנו רוצים לראות אותך. אתה, אתה. לבוא נ...
שאינדיגו בא עם תובנה או עם תודעה של אני כאן כדי לתת אבל לקבל, כי יש לי מה ללמוד, זה לוקח אותו למקום של בנייה, זה לוקח אותו למקום של צמיחה. אנחנו יכולים לשנות את הפוטנציאל שלנו ולהעצים את הפוטנציאל שלנו אם אנחנו נותנים לרגש שלנו ולמוח שלנו להתחבר. אם אנחנו מנהלים אותו אך ורק מתוך מחשבה, זה מוגבל. אם אנחנו מנהלים אותו עם הרגש למחשבה ומהמחשבה לרגש, אנחנו כמעט לא מוגבלים. אז ערוץ אחד זה לחזק אותם. איך נחזק אותם? שנספר להם על עצמם. הערוץ השני זה לשווק אותם. נכון, לאלה שמסביבם. תקשורת זה דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב שאנשים בתדר אינדיגו ילמדו לפתח אותה. מאחר והם מגיעים עם שפה שהיא שפה שונה מאנשים שלא נמצאים בתדר שלהם. ואז מה שנוצר ברגע שאדם כזה לא מפתח תקשורת, יש כשל מערכתי. הוא לא מובן בפני העולם האחר, העולם האחר לא מבין אותו, נוצרת איזושהי שרשרת של אנרגיות לא טובות, של אנרגיות של הרס, של תסכול. ואז כשמרגיזים אותך או לא הולכים בדרך שלך, אתה מתפרץ. כי הכלי השפתי לא מפותח אצלך באותה מידה. אז אתה מתנהג את זה. הרבה מאוד מהם יכלו לא פעם בחייהם למות. כי די, נמאס להם. זאת הרגשה מאוד לא נעימה. ואני יכול להגיד לך שאני הייתי בנקודה הזאת לא פעם בחיים שלי. וזאת הנקודה שאתה אומר בחשיבה שלך, אתה מסתכל על כל העולם ואתה אומר, אני מוכן ללכת מכאן. אז אתה מוכן להתנתק מהמשפחה שלך, אתה מוכן להתנתק מעצמך, אתה מוכן ללכת. ואני חושב שמה שאני הבנתי, והרבה אנשים לא הבינו, ולכן הם נמצאים במצבים תודעתיים לא טובים, זה שפתאום אמרתי לעצמי, אם אתה מוכן למות, אז תחיה. אחד הדברים שמאפיינים את החבר'ה שעליהם אנחנו מדברים, שהקלט שלהם הוא אחר והפלט שלהם הוא אחר. והמעבד אחר לגמרי. מה זה אומר הקלט הוא אחר? הם יכולים לחוות את החוויות אחרת לגמרי. גם מבחינה חושית וגם מבחינה תודעתית. כלומר, הם בקלות יכולים לחוות את הסביבה כתוקפנית. אפילו שאף אחד לא התכוון לתקוף אותם בכלל. אני חושב שכל התקלות בעולם נובעות ממקום רגשי, תודעתי, ולא נובעות מדברים טכניים. כי עוד פעם, דברים טכניים זה תקלות לפתרון, מה הבעיה? נשבר לך הקיר, אז תבנה קיר. נשרף לי הבית, תצבע אותו. תראה לי תקנה טכנית שאין לה פתרון טכני. ברגע שהם מרשים לעצמם לקבל עזרה, אז הם יכולים לנסוע מהר מאוד באוטוסטרדה, איפה שכולם נוסעים. כי זה עזרה שהיא טכנית בדרך כלל. רגש שלא בא לידי ביטוי יוצר חוסר איזון. וחוסר איזון יוצר הפרעה בתנודות, שיכולות לגרום לקצרים, שזה בתקשורת, בהבנה, בהוויה, בהתנהלות יומיומית. אתה יודע מה אני רואה? שעצם זה שיושב מולי ילד או נער או נערה, שלא לדבר סטודנט או סטודנטית, ואני מדבר את עצמם, אני מתמלל את מה שחי בהם. קודם כל אתה רואה חיוך מקצה לקצה, הם מפסיקים לכעוס, הם מפסיקים לפחד. יש דבר כזה, יש דבר כזה, זה לא רק אצלהם. חשוב מאוד זה שההורה אחרי זה שהוא האיש ביניים בינינו לבין ההוראה, יודע כבר להשתמש בשפה אחרת גם כן. ואז לא מפחידים אותו כל כך מהר, וגם לא גורמים לו להתנהג כלפי הילד כאל חריג. אני הרבה שנים מתעסק עם ממציאים. וכיוון שאני מאוד אוהב אותם ומאמין באנרגיה שלהם, וביכולות המדהימות שלהם, אם רק נדע למנן אותם, למדוד אותם, נכון? אנחנו עובדים עם תחום שנקרא אימון קשב. יש לי צוות של מאמנות, שבעצם התפקיד שלהן זה
לשקף לך בעצם מה הקושי, לתמלל אותו ולהציע לך מגוון תפריט של אפשרויות להמשיך. כי אצל הממציאים אין תפריט, יש ככה וזהו, או ההפך וזהו. זה שחור ולבן, עולם מאוד דיכוטומי, עולם הממציאים. לכן הם גם או בהיי או בדאון, הכל דיכוטומי, גם או אתה אוהב אותי או אתה שונא אותי, אתה מעניין אותי, אתה משעמם אותי, הכל שחור ולבן. זה גם מהר מאוד מתהפך, יכול, תוך שנייה זה יכול להתהפך משחור ללבן. בעצם האימון האישי הוא בא להגדיל את התפריט של התגובות שלך בעולם. וכשאתה מגדיל את התפריט, אתה בעצם לומד את עצמך. אתה לומד למה אתה נעול, אתה לומד למה זה ככה אצלך. ואתה מפתח דיבור פנימי. אני חושב שכשאתה מתמלל, אתה מתמלל, אתה לא מתמלל בן אדם, אתה מתמלל את הסיטואציות שלו. זאת אומרת, אני יכול לקחת סיטואציה שבה אתה מגיב או לא מגיב, ואני יכול להגיד לך מה עובר עליך באותו זמן, ולמה זה עובר ככה עליך, לאן זה הולך, לאיזה מגירות, ולמה התגובה היא כזאת. עניין של תקשורת ודיבור והקשבה זה דבר שמאוד מאוד חשוב לפתח, וזה מתחיל קודם כל מעצמי, כי ברגע שאני לא קשוב לעצמי, אני לא יכול להיות קשוב לאחר. וברגע שאין לי תקשורת פנימית עם עצמי ועם הרגשות והתשוקות העמוקות ביותר שלי, אני לא אוכל להיות עם הדבר החוצה. אבל אנשים שהם לא טיפלו בעצמם, הם אנשים שהם בעצם אוסף של תגובות. הם כל היום מגיבים למשהו. ואז כשאתה מתחיל לתמלל אותם והם מבינים את זה, קוראים לזה שיקוף. התהליך הזה. זה שיקוף. מה הגדולה של שיקוף שהוא לא שופט? מה שחשוב זה לפתוח את המודעות, וכל אדם ילך באופן טבעי לאן שהוא צריך ללכת. הוא ירכוש את הכלים המתאימים לו. אתה היום בונה חברה סוציולוגית, לפני העסקית, סוציולוגית של אנשים עם צורת מחשבה מאוד מאוד ספציפית. מאוד מפותחת, לא מוגבלת, שצריכה להבין שאלה הגבלות. מה שרצינו לעשות בסרט הזה, המטרה שלנו, זה להעלות מודעות ותדר של אנשים. לספר לאנשים דברים שהם לא ידעו. אז הכלי החזק ביותר הוא מודעות, והסיבה היא שמודעות מאפשרת לי שינוי. ומודעות היא לא נמצאת ברמת החשיבה. אלא היא נמצאת הרבה מעבר לחשיבה. והפרדוקסוס זה שרק כשאני מוכן לצאת מתוך תבניות החשיבה שלי ולצאת מתוך המקובעות, שם נמצאת התשובה. אז הכל מתחבר. אבל כמו שאנחנו יודעים, גם לפעמים אנשים לא יודעים להשתמש נכון בתדר, אז הם שורפים. הם במקום להדליק נר, הם שורפים את כל הבית. וזה סוג של חוכמה שצריך ללמוד אותה. איך לדעת להתאזן, איך לדעת לתת לאנשים תדר אור ואהבה וחוכמה בלי לשרוף אותה, כמו שהשמש. כי הכוונה הייתה בעצם להביא אור, להביא ידיעה חדשה, להביא תובנה חדשה אל העולם, אל האנושות. ומה שקורה זה שהרבה פעמים כשאני נכנס לתוך איזושהי שערה של יצירה ואיזושהי שערה של איזושהי תנועה שסוחפת אותי, אני שוכח רגע לעצור ולראות מה קורה עם השקט, מה קורה עם החיבור. אנשים בונים אימפריות, בתים, חברות, מכוניות, רק שהם לא נמצאים שם כדי להיות שם, כדי לחיות שם, כדי לחוות שם. אבל אני חושב שלמדתי את הדבר הכי חשוב. למדתי להאזין לעצמי. אני קשוב מאוד לרגשות שלי, וגם לרגשות של אלה שמולי. אז מודעות זה גם להיות ער לכל החלקים של האני. ולא תמיד זה חלקים שאני יודע אותם, ולא תמיד זה חלקים שאני אוהב אותם גם. יש חלקים שהם חלקים, נקרא לזה מוארים יותר, שאני יודע שאני טוב בהם, למשל. אדם שיודע במה הוא טוב, או מה שעושה לו טוב, מאוד חשוב לזרום עם זה. מאוד חשוב ללכת, לפתח את הכיוון הזה.
ואני חושב שאחת הדוגמאות הכי יפות שקיבלתי כתובנה, זה הרגע הזה שבא לך המצאה. זה רגע מדהים. אתה לא מצפה לרגע הזה. וכשזה מגיע, הכל ברור. זה כמו שיש לו פתאום זיקוק בראש. זיקוק. וזיקוק זה הבנה וזה רעיון. והוא מתלהב מזה, והוא כמו ילד. אבל אז ראיתי שאני מגיע לממציא אחרי הדרך הזאת, וההתרגשות שלו מאוד גדולה כשהוא רואה פתאום את המוצר שלו מול העיניים. אבל אחרי ההתרגשות הגדולה, יש עוד פעם עצבות. ואז שאלתי את עצמי, כאילו, מה הם רוצים? אני חושב שבסוף, לא רק הממציאים, גם אנשים שחיים איתם, רוצים מאוד שניתן ביטוי ליופי של הנשמה שלהם. ניתן ביטוי והכרה והערכה לתכונות שלהם. אז אם אני קם בבוקר ואני לא מרוצה ממה שאני ממציא, או מהחיים שהמצאתי לעצמי, מה שזה אומר, שאני יכול לשנות אותם. אני יכול לשנות אותם. כי אם בן אדם מתקרב אליך עם סכין, זה קשור לתודעה. אם אתה מבין שהוא בא לנתח אותך, אתה נותן לו לעשות את זה. אם אתה מבין שהוא בא לתקוף אותך, אתה תוקף אותו בחזרה. זה רק עניין של תודעה. ואני הבנתי שאנשים שמסביבי, הם באים לכאן בשביל לתקן אותי. אתה לא יכול לשדרג את עצמך כשאתה בבלגן אחד גדול, וכשאתה רוצה להיות משהו אחר שאתה לא. יש לזה שם בז'רגון המקצועי, קוראים לזה מטה-קוגניציה. מטה-קוגניציה זה הוראות ההפעלה של עצמך. האם יש לך את הוראות ההפעלה של עצמך? ורואים באמת אצל הממציאים שהם מקבלים על עצמם את מי שהם, המעברים להצלחה מאוד מאוד מהירים. זה יכול לקחת חצי שנה, והנה, האדם נמצא במקום אחר לגמרי. והם צריכים להבין, זה הכל תלוי בהשלמה ובתודעה הפנימית שלהם. אם היית שואל אותי מה הדבר החשוב אצל אדם שהוא ממציא או בתדר אינדיגו, זה בעצם הגשמה. כשהגשמה מדברת על לעזור לאחר. ואתה לא יכול לקבל אם אתה מלא. והמילוי הזה, אני חושב שזה גאווה, שנאה, קנאה, פחד, איסורי מצפון, כל מיני תקלות ששמו עלינו, כל מיני ספרים כאלה שמעיבים לנו על החיים. אם אתה משתחרר מהם, אתה קל. ומי שהוא קל יכול לעוף. ומי שהוא כבד, הוא לא יכול לעוף. בוא נגיד ככה, שמי שלא מגיע להגשמה בכל תחום שהוא, זה בגלל שיש לו חוסר איזון, או שהוא יותר מדי ברוח, או שהוא יותר מדי בחומר. רק איזון בין רוח לחומר מדויק יוצר את קו האמצע, את קו הלב, ובאמצע יש הגשמה. בהתחלת הדרך שאתה ממציא, אתה, מה שמתגלה אצלך במהירות זה הגאוניות. אתה כאילו גאון, אבל כשאתה הולך לישון, אתה יודע שאתה לא בא. אתה יודע את האמת. וכל מה שצריך, וזה ההבדל בין יוהרה לענווה. שניהם חכמים מאוד. אבל אדם שיש לו יוהרה מההמצאות שלו, הוא משפיל אחרים. אדם שיש לו ענווה מההמצאות שלו, הוא מעצים אחרים. אתה יכול להיות גאון הגאונים ולסבול. אז אמרתי, מה זה שווה? למה לסבול? די, סבלתי מספיק. אבל המסע הזה זה לקחת את מסע חייו של הממציא, מהרגע שהוא עומד על דעתו ועד לאיזשהו מקום שהוא כבר נמצא בהנני שלי, והוא במקומו, ומכאן יש רק צמיחה, וכל הצער והעצב מפנים את מקומם להשראה של שמחה ועשייה והגשמה. חומר גלם לאיזון הוא שקט. הוא שקט פנימי, הוא שלום פנימי. זה חומר הגלם לאיזון, איזון שווה הגשמה לצורך העניין. רוב הבעיות שאני פוגשת אצל אנשים, גם פיזיות וגם רגשיות, נפתרות עם תהליך נשימה נכון. תהליך נשימה נכון שאדם עושה באופן מודע, פותר כל כך הרבה בעיות. רגשיות,
מחשבתיות, התנהגותיות, שזה פשוט מדהים. כי נשימה זה חיות, זה חיים. קדימה ואחורה, קדימה ואחורה בתהליך, זה חלק מהתדר של היצירה. זה חלק מהחיות. אז מה שאני באה להגיד זה שמאוד מאוד חשוב לשמור על החיים. כלומר, להבין שאני זה שהבאתי את הרעיון, אבל לתת לו את החיים, לקחת את הכיוונים שלו. לא לקחת בעלות, לא על יצירה ולא על רעיון, אלא פשוט לדעת שאני זה שמתוך החיבורים שלי הבאתי את החיים, ולשחרר את זה, לתת את זה לצינורות, לחבר את הצינורות הנכונים, ולתת לזה את החופש. שכשאנחנו מאבדים את האנרגיה של החיות בדרך, גם המוצר הולך לאיבוד. ואז האדם הזה, מה שהוא צריך לעשות, זה להתחיל לעבור הרבה משוכות של התנגדות, של דחיקה, של ביזיון, לטובת אותם האנשים שמצאים מעבר למשוכות האלה. אנשים שמצאים מעבר לזה זקוקים לחוכמה הזאת. והוא אחד שצריך פשוט לעבור עוד מדורה, ועוד נהר, ועוד הר, ועוד בקעה, ועוד אנשים בדרך שזרקו עליו אבנים, ועוד אנשים בדרך שיצרו אותו. אבל הוא, יש לו פקודה, הוא מבצע אותה עד הסוף. גם תינוק לא מגיע מיד לעולם. יש לו תהליך הבשלה. יש לו את 9 חודשים להבשיל, לגדול, להפנים. ואחרי 9 חודשים מגיעה הלידה. יש שם מאבקים, יש שם תנועה, תנועה פנימה, תנועה חוצה. מאוד חשוב לחבר אותם לתנועה. בגלל שהם מאוד עצורים בנשמה שלהם, הם לא ממש נותנים להם את המקום, אלא רק דרך מלחמה. מאוד מאוד חשוב הקטע של תנועה. זה יכול להיות ריקוד, זה יכול להיות ריצה, זה יכול להיות ספורט, זה יכול להיות ג'ודו. זה הקטע של הפיזור. שיוצר את הכינוס, את המיקוד. אני חי באמת בהרבה מאוד דיסציפלינות של אנשים, של קבוצות שבדרך כלל לא נפגשות ביום-יום אחת עם השנייה. ואני חושב שבכל אחת מהן אני נמצא במקום של עצמי. ושמעתי לא פעם שאומרים שאני סוג של גשר בין עולמות. ואני חושב שהתפקיד הכי יפה של גשר זה שהוא יד אחת כאן ויד אחת כאן. הוא לא עוזב. תאר לך שהוא היה עוזב צד אחד, הגשר היה מתמוטט. הוא מוכן לגעת בזה וגם לגעת בזה. ושהכל יעבור דרכו, או עליו, או לידו. אבל זה מה שהוא עושה. ואני חושב שזה מה שאני עושה. אני נוגע בממציא, נוגע במשקיע. אני נוגע בממציא, נוגע במוצר. אני נוגע בי ונוגע בך. והמגעים האלה, זה מה שמקרב אנשים. הדינמיקה מאוד מוצאת חן בעיניי. אתה עובר מצוין. ויש בך עוצמה ראויה לציון. וזה קורה ככה בין אנשים. בתת מודע שלך, אתה מרגיש למה בן אדם נמצא כאן. וכשהוא בא לקחת ממך משהו, אתה לא בקלות נותן לו. אבל אהבה זה אחדות. ששני אנשים מתאחדים סביב אהבה, מה זה לתת ולקחת? זה אותו דבר. אז אתה מקבל ממנו את הכל, והוא מקבל ממך את הכל. זה מצב מדהים ברוחניות. אחד התפקידים שקבוצת האנשים בתדר אינדיגו לקחו על עצמם זה לקדם את האנושות מבחינה אבולוציונית, חשיבתית, תודעתית. כלומר, שהם לא נמצאים במקום הזה, הם בכלל לא מקיימים או מיישמים את הייעוד ואת התפקיד שלהם, אז בשביל מה הם באו? התפקיד שלהם זה יותר מלהצליח, זה לגרום לנו להצליח. כי הם לוקחים אותנו למקומות חדשים. והיה לי ספר שאמא שלי קנתה לי על ילד אינדיאני. לא זוכר קראו לו, אבל בספר הזה היה, כאילו, היו תמונות נוף של אפריקה מדהימות. פלמינגוז, אני זוכר את התמונות עד היום. אתה יודע למה הייתי מחובר לספר הזה כל הזמן? כי אמרתי עצמי, יום אחד אני אגדל, אני אצא מהגיהנום הזה. יש עולם יותר טוב. אז אמרתי עצמי, אני אגדל, אני ארוויח כסף, אז אני אסע לשם. אני גם יכול לראות פלמינגוז. עצם זה שאדם יודע שיש תקווה, הוא יודע שיש עולם יותר טוב, אז הוא כבר, גם כשהוא לא טוב, הוא יודע שהוא יכול ללכת לאיזשהו מקום, אבל אם הוא לא יודע שיש את זה, אז מה הוא יכול לעשות? והבנתי שיש כאן פתאום קהל מאוד גדול של אנשים
שנמצאים תקועים באותו מקום שאני תקוע בו, ברמה התודעתית רגשית. ואמרתי לעצמי שאני אעשה מעשה. המעשה הזה שעליו אתה מדבר הוא ברמה של הצלה בינלאומית. זה הצלה חברתית, ככה צריך להסתכל על זה. זה מה שאני מרגיש. כן. וכדור הארץ חולה. הוא חולה. הרופא הוא בעמדה כזאת שהוא יכול להבריא דברים. יכול להשפיע מאוד על דברים. ואז השתכנעתי שזה שווה הדבר הזה. אבל כשאתה רופא בקליניקה שלך, מטפל בילד הקטן, אתה עוד לא רואה איך אתה עושה את ההשפעה. והם לא מבינים שבשינוי החשיבה, בקבלת האור והתובנות החדשות, כדור הארץ ברגע יכול להינצל. כי האנשים שיודעים להציל אותו, הם נמצאים כאן, רק אף אחד לא מוכן לשמוע אותם. אני משוכנע ב-100% שיש מאות אם לא אלפי ממציאים בעולם, שיש להם פתרונות מיידיים להפוך את כדור הארץ למקום הרבה יותר טוב. הייתי לוקח היום את טובי ממציא העולם, מישראל, מיפן, מסין, מארצות הברית, מגרמניה, יאללה, שם אותם לתוכנית אב מיידית, לאיך כל דבר בעולם היום הופך להיות סולארי. במיידי, ממכונית, רכבת, אונייה, מטוס, שבמיידית, שתוך שנה, שנתיים, לא יהיה גזי חממה בכלל. אולי אנחנו נצליח לעצור במיידית את האסון שקרב לנו, בכדי לתת לאנושות את האפשרות לא לעשות את הסלקציה הטבעית שלה מהר מדי. אני חושב שאני אגיד לממציאים שהם העתיד. ככה אני רואה את זה. יש להם תפקיד בעולם, תפקיד חשוב מאוד. הם עוד לא יודעים אותו. הם עוד לא יודעים אותו, הם לא רואים את גודל התפקיד, כי ההמצאות הן לא בעיה בשבילם. הם לא מתאמצים בשביל זה, זה קורה להם. הם לא מחשיבים את זה. אבל הם צריכים לראות בזה מתנה גדולה, במה שיש להם, וללמוד איך להביא את זה למטה, לאנשים כמוני, כדי שגם אני ייהנה מזה. וזה בדיוק מה שאני אומר לאנשים כמוני. תבינו איזה שמורת טבע יש פה. כי זה שמורת טבע. הכי חשוב זה שגם הילד מטופל, גם ההורים מטופלים, שההורים מבינים שהילד אין לו בעיה, אלא הוא לא נמצא במקום שהוא צריך להיות להימצא, ולא מדברים עליו בשפה שצריך לדבר אליו. ופה שוב, הסביבה ההורית מגיל צעיר להאדיר אותך ולהעריך בך את מה אתה כן כל הזמן, אבל לשמור עליך לשרוד את המערכות. כדי שאתה תחצה את האוקיינוס הזה, ובסוף, אחרי הצבא או מתי שזה לא קורה, אתה יוצא לחיים, אתה יוצא כבן אדם שמאמין בעצמו. וזה כל ההבדל כולו. וזה המסר שאני מעביר להורים. התפקיד שלכם זה לקחת את הילד שלכם עד הצד השני של המערכת שבה הוא נמצא, שלם. זה הכל. שיגיע שלם לצד שני. אם קצת נלמד אותם, את החבר'ה האלה שנקראים ממציאים, ונתחיל לראות מה הם כן ולא מה הם לא, לנו יהיה יותר קל איתם. וכל העולם הזה ייראה יותר טוב. כך אני באמת מאמין. אתם כאן לתת לנו כלים. אתם כאן היום, ואני מרגיש שיש חבורה מעולה שמדברת על רוח, נפש, גוף, חומר, שאומרת, חבר'ה, כולנו אומרים אותו דבר, אבל תראו, כולנו למדנו את זה ממקום אחר, והגענו לאותן מסקנות. ואתם תיקחו עכשיו את האתגר הזה בתור בעיה, ואת מיטב המוחות שלכם, להתחיל תנועה שכזאת. אני כל הזמן מתעסק בעשייה. אני פחות מתעסק בתקלה. אני אומר, אין תקלה, בוא נעשה עשייה. ברגע שאתה עושה עשייה, נפתר את התקלה. אבל אם אתה כל יום דש בתקלה, ADHD, רטלין, עצובים, כל היום אתה דש בזה, איך יוצאים משם בסוף? אתה כאילו יוצר לעצמך ספירלה שמושכת אותך לבפנים. ואני באתי ואמרתי, לא. אני אעשה ספירלה שמושכת אותך החוצה. הספירלה הזאת זה עשייה. אתה קם בבוקר, תעשה משהו. כולם נמצאים בתקלה. כולם. והפתרון, דרך אגב, בשפה אחת, עונה לכולם. וזאת החוכמה. לדעת לדבר לרגש של כולם, שבסוף יש לזה תכלית. כאילו אנחנו עוברים את המסע הזה שאנחנו קטנים ומתבגרים בשביל תכלית מסוימת. ואם אנחנו נדע את זה,
זה ייתן לנו כוח לעבור את כל המסע הזה כמו שצריך. אני חושב שעברתי מהלך עצום בתוכי למצוא בחזרה את הטוב שבי, את המקום המואר. ואם טוב לי, אז הכל טוב. אז הרצון שלי והחלום שלי זה שזה מה שיקרה. כל אדם בודד לעצמו, יהיה לו טוב. אם יהיה לו טוב, יהיה לו אור. אני חושב שאז עשינו דבר גדול. אותי מעניין לקחת את האנשים האלה, את הקהילה הזאת של ממציאים, ולהביא אותם לרמה מסוימת של מודעות או למקום אחר. כי כרגע, אני יכול להגיד את זה, זה יישמע הזוי, אבל אני שומע את הצער שלהם. אני שומע אותו באוזניים. אני שומע אותו בלב שלי. וכשאני רואה ממציא שמגיע אליי והעיניים שלו נוצצות והוא שמח, אני מוצף בשמחה. ואני מקווה מאוד שבזכות התדר החדש הזה, התודעה הזאת, ממציאים יעמדו זקופים ויגידו, הנני אני. אני, הנני. כמו שאני, זה הכי טוב. ואני שהבנתי את זה, אמרתי, אני אחיה כל החיים שלי רק על הנקודה הזאת. לא ליצור שרשראות של עצב. אני רוצה ליצור שרשראות של שמחה. אז עכשיו שהגעתי, בדרך סלולה, אז אני מזמין את כולם לעבור דרכה. היא... לא צריך לעבור את זה עוד פעם. לא צריך עוד פעם להיות בן חמש עם כאבי בטן. וברונחיטיס, ולהיחנק באמצע הלילה מלחץ. בשביל מה? מישהו כבר עשה את זה בשבילך. אנא בכוח גדולת ימינך, תתיר צרורה. קבל רינת עמך. סגבינו, תרינו נורא. נגיבור, דורשי ייחודך, כבבת שמרם. ברכם, תרם, רחמי צדקתך, תמיד גומלם, חסין קדוש, ברוב טובך נהם, עדתך, יחיד גאה, ועמך פנה, זכורי קדושתך. שבתנו קבל ושמע כל צעקותינו יודע.